שלום וברכה. השבת אם ירצה השם קוראים אנו את פרשת שמיני. אומרת התורה, כי אני אדוני המעלה אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, והייתם קדושים כי קדוש אני. בדרך כלל התורה מתייחסת ליציאת מצרים בלשון של והצלתי, ולקחתי, וגאלתי, והבאתי, והוצאתי. ואילו כאן בפרשה זה המקום היחידי לאחר שהתורה מזהירה מה מותר לאכול ומה אסור לאכול, שהתורה מתייחסת ליציאת מצרים בלשון העלייה. כי אני אדוני המעלה אתכם מארץ מצרים. הגמרא בבבא מציעא דף ס"א אומרים חז"ל דבר נורא. תנא דבי רבי ישמעאל, אמר הקדוש ברוך הוא, אלמלא לא העליתי את ישראל ממצרים, אלא בשביל דבר זה, שלא מטמאים עצמם בשרצים, דיינו. רש"י פירש שהם מעולים ונעים ואינם נמאסים בשקצים הללו. לכן כתב לשון של עילוי, שמעלה גדולה היא אצלם. כלומר, כל סדר יציאת מצרים, על כל האותות והמופתים, הייתה כדאית רק בשביל המעלה העצומה של ההימנעות מאכילת שקצים ורמסים. לכאורה יש לשאול, למרות החשיבות הגדולה של אכילת מאכלים מותרים, אך ידוע שכל תכלית יציאת מצרים הייתה בעבור מעמד הר סיני, קבלת התורה, המצוות. אם נתבונן בטהרת הלב נגלה כי המפתח לכל גופי התורה כולה נמצאים בענייני המאכלות. לפני למעלה מ-800 שנה כתב הרמב"ם איגרות הרמב"ם. זהו שם כולל לכל האיגרות ששלח הרמב"ם רבי משה בן מימון לאישים, לקהילות שונות, מימי בחרותו ועד לשנותיו האחרונות. המדובר באיגרות ובמאמרים שעוסקים בנושאים מחשבתיים, אמוניים, וכן בנושאים אישיים או ציבוריים אחרים. מכתביו ובהם תשובות לשאלות ההלכתיות מכונסים לרוב בשם תשובות הרמב"ם. המפורסמות מבין האיגרות שיועדו לציבור הרחב הן איגרת השמד, איגרת תימן, איגרת תחיית המתים ועוד איגרות אחרות. שאלות קשות ביותר בענייני אמונה נשאל על ידי הקהילה היהודית בתימן שהייתה נתונה תחת פרעות קשות וגזרות שמד. באותה תקופה הופיע בתימן משיח שקר שהסית והדיח את העם. הם ביקשו מהרמב"ם הוכחות לתחיית המתים, הוכחות לביאת משיח שימלוך על העולם כולו, הוכחות שהתורה נתונה מן השמיים. הרמב"ם ביקש מהסופר שלו רבי שמואל שיכתוב להם תשובה. ומה הייתה תשובתו של הרמב"ם? שיבדקו את השוחטים שלהם בעיר. שאל רבי שמואל את הרמב"ם, מה הקשר בין השוחטים לשאלות אלו שעוסקות בענייני אמונה? אמר לו הרמב"ם, רק מי שטימא את ליבו במאכלות אסורות יכול לשאול שאלות באמונה. מדוע? כי הלב אטום. ומה סיבת האוטם? מאכלות אסורים. זהו פסוק מפורש בתורה. ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. אמרו חז"ל, אל תקרא ונטמאתם בם, אלא ונטמאתם בם. לשון טמטום ואוטם. אם יהודי קם בוקר אחד ושואל שאלות באמונה על תחיית המתים, על ביאת משיח, אם התורה ניתנה משמיים, סימן שהלב שלו נאטם ונסתם ממאכלות אסורות. ידועים דברי הגמרא במסכת יומא בדף ל"ט עמוד א' שאכילת איסור אוטמת וסותמת ליבו של אדם מכל חוכמה. כך כתב גם הנציב מוולוז'ין זצ"ל בשו"ת משיב דבר, שמאכלות אסורות מטמטמים את הלב ומזיקים יותר משאר איסורים. ועל כן יש לחוש מלאכיל קטן מאכל איסור יותר מאשר יחלל שבת. אומנם מה שאסור מהתורה אין נפקא מינה בין חילול שבת למאכלות אסורות, אבל באיסור דרבנן איסור מאכל חמור יותר. בשנת תקצ"ו, חודש סיוון, בעיר לומזה שבפולין, העיר געשה מהתרגשות לקראת בואו של הגאון הקדוש, רבי עקיבא איגר זצ"ל. המוני בני העיר צבעו על אכסנייתו כדי לזכות, לחזות בזיו פניו ולהתברך מפי קודשו. בין הבאים הייתה גם גברת שהייתה
גבאית צדקה. לגברת היה בן יקר, משה נוח, עלם חמודות, פיקח בן אבון, שבכל דבר חוכמה היה מהיר הבנה. אך בלימוד התורה הקדושה, הילאה את מוריו, התיש את מלמדיו באטימות הבנתו. הגבאית התחננה בפני הצדיק שיציל עליו מברכתו, אולי יסללו בפניו שבילי ההבנה. נענה הגאון ואמר, מאכלות אסורות מטמטמות את הלב עד כדי כך שאפילו תינוק צריך להישמר מהם. האמא נרעשה, כבוד הרב, בביתנו מוקפדת הכשרות. משה נוח שלי ודאי לא אכל דבר אסור. הגאון לא ענה. האישה פרצה בבכי, רבי התייבחה, האם יש לבני תקנה? אמר לה הגאון, ישנה תקנה אחת, לעמול בתורה מתוך הדחק. האישה שבה לביתה מזועזעת. מאין הגיע מאכל אסור לפי בנה? הלא מקפידה היא שהבשר יהיה חלק. לביתה היא לא מכניסה ירקות המוחזקים בתולעים. היא מנפה את הקמח, עופה בעצמה, וגם חולבת את החלב בידיה. אז מאין התמתם לב בנה? אין זאת, אלא שככל הנראה אכל מאכל מפוקפק מחוץ לביתה, אצל חבר או באיזו שמחה. התברר שבהיותו כבן 5 בדרכו הביתה מהתלמוד תורה, עלו באוזניו צלילי תזמורת. באכסניה מסוימת נערך משתה נישואים. הוא נכנס וכובד שם במנת עוף. לא ייתכן, אמר האב. רבי הירש בעל האכסניה הוא אדם ירא שמיים בתכלית, המטבח שלו כשר למהדרין. בכל אופן, האבא החליט לבדוק את העניין. ניגש ושאל את השוחט אם זכור לו שהייתה בעיה בשחיטת העופות ששחט לכבוד החתונה. וכך סיפר השוחט. לפני כ-30 שנה גירש יקותיאל את אשתו הראשונה, רחל, מהעיר רבנה. היו שמועות שיצא לעז על הגט, שזה שסידר את הגט לא היה בקיא בהלכות גטין, וכתב את הגט שלא כהלכה. אבל כדרכן של שמועות, העניין נשכח מן הלב. כעבור 20 שנה, בא יקותיאל בברית נישואין בפעם השנייה. הרב סידר את הקידושים, אני שחטתי את העופות. כשבועיים אחר הסעודה ממשיך השוחט ומספר, פגשתי את אחד מידידיי, חסיד חב"ד, והנה הוא מתנפל עליי בחריפות. איך מלאך ליבך לעבור על דברי חכמים? אני לא ידעתי מה חטאתי, איזו עוולה הוא מצא בי. מסתבר שעניין הגט הגיע עד לרבו, בעל התניא, והוא פסל אותו מדאורייתא, ואף אסר לסדר קידושים ליקותיאל עד שיחזור ויגרש את אשתו הראשונה כדין. השוחט הודה שלא ידע מאומה מזאת, ובתום לב שחט את העופות לסעודת הנישואים. בעל התניא הוציא פסק וכתב כך, נבהלתי מראות ונעוויתי משמוע מהמעשה אשר לא יעשה בישראל, שנעשה סמוך לגבולכם לגרש בגט פסול מדאורייתא. על כן עליכם מוטל הדבר, חובה למנוע את המגרש שלא יישא אישה אחרת חלילה, עד אשר ייתן גט כשר לאשתו. ולגזור בכלל ובפרט בגזירת חכמים על השוחטים, שלא ישחטו לחתונה הזו שום בהמה ועוף, ואם יעברו חלילה, תהא שחיטתן נבלה. אכן נודע הדבר, אמר רבי הירש וספק את כפיו, אחרי גזירת בעל התניא, הרי שבנו אכל בשר נבלה, והוא אשר אטם את ליבו בתורה, כפי שנצר רוח הקודש בדברי רבי עקיבא איגר. סופו של דבר, הנער שמע לעצתו של רבי עקיבא איגר, הוא עלה לארץ ישראל כדי לעמול בתורה, ומתוך הדחק הנורא ששרר בירושלים, נפתח ליבו לתורה. הוא היה לתלמידו ומקורבו של הגאון רב שמואל סלנט, רבה של ירושלים. אמנם יצאנו ממצרים, כל המטרה הייתה מעמד הר סיני, קבלת התורה והמצוות. אך איך אפשר לקבל את התורה ולקיים את המצוות כאשר אדם אוכל מאכלות אסורות? שהרי המאכלות האסורות אוטמות את הלב.
לכן נאמר כאן ביציאת מצרים לשון של עלייה. כי אני אדוני המעלה אתכם מארץ מצרים. אלמלא לא העליתי את ישראל ממצרים, אלא בשביל שאין מטמאים בשרצים כשאר אומות העולם, דיים. כי זה המפתח ללב שיהיה פתוח וטהור, לקבל את התורה והמצוות ולקיים אותם. ובאמת, מה העניין במאכלים? האוכל משפיע על הגוף ועל הנפש. אדם שותה יין, נהיה שמח. אדם לוקח סמים, מקבל השראה ונכנס לעולם הדמיונות. יש אוכל שגורם ללחץ דם. יש אוכל שגורם לסוכר. יש אוכל שגורם לאיבוד הזיכרון. בשר בהמה גם מסוגל להפוך את האדם מעדין נפש לבהמה. זה פוגע ברגישות הרוחנית של האדם. דוגמה נוספת להשפעת מאכלות אסורים, התוספות במסכת חגיגה בדף ט"ו עמוד א', כתבו באריכות מה גרם לאלישע בן אבויה, שהיה רבו של רבי מאיר בעל הנס, לצאת לתרבות רעה. הגמרא במסכת חגיגה אומרת כך, תנו רבנן, 4 נכנסו בפרדס, ואלו הן, בן עזאי, בן זומא, אחר, זה אלישע בן אבויה, ורבי עקיבא. בן עזאי הציץ ומת, בן זומא הציץ ונפגע. אחר, אלישע בן אבויה, קיצץ בנטיעות. רבי עקיבא יצא בשלום. מה זה קיצץ בנטיעות? זה מונח שגור בתורת הסוד היהודית שמתאר כפירה בעיקרי היהדות בכלל, ואמונה בקיום ריבוי רשויות מלבד האל האחד בפרט. אחת הסיבות שגרמו לאלישע בן אבויה לקצץ בנטיעות, לצאת לתרבות רעה, אומרים בעלי התוספות, כשהייתה אמו מעוברת ממנו, עברה ליד בית עבודה זרה, והריחה מאותו המין ואכלה, והיה אותו המין מזדעזע בגופה כעכנה, כארס של נחש. זה ביטוי, ארס של נחש, לכישלון ולחטא שהיו טבועים בעומק נפשה, ושבדרך כלל דבקו גם בבן שלה. ברבות ימים ושנים, הארס הזה של המאכל האסור שאכלה אמו, התפרץ אצל בנה אלישע, והעביר אותו על דתו ועל דעתו ופרק עול. כך אומר האור החיים הקדוש, במאכל אסור אין הבדל אם זה בשוגג או במזיד. התוצאה היא אותו דבר. התוצאה היא הרסנית שמטמטמת את ליבו של אדם ונתעב ליבו עד שהוא לא יכול לקבל שום דבר של חוכמה. הוא לא יכול לקבל תורה. לכן מאכלות אסורים קודמים לתורה. כי אדם שנגוע בזה, תורה לא תיכנס בו. מאכלות אסורות מולידות דעות פסולות. הפסד נוסף יש במאכלות אסורות שהם גורמים למי שאוכל אותם להפוך לאפיקורוס רחמנא ליצלן. מפני שבכוחם להוליד בטבעו וממילא גם בדעותיו כפירה ואפיקורסות רחמנא ליצלן. בשנת תרמ"א, 1881, בעת שהתרחשה גזירת מלכות ליהודים להתגייס לצבא הרוסי והפולני, החפץ חיים הוציא לאור לראשונה את ספרו בעיר ורשה, שבו הובאו הוראות הלכתיות לחיילים יהודים. ובמקביל הוא סייע ופעל להכנת אוכל כשר לחיילים יהודים. חייל יהודי שגויס לצבא הרוסי שלח שאלה למרן החפץ חיים שהוא נמצא באיזה בסיס, שהאמת הוא יכול לאכול שם מאכלות כשרים, אבל דעקה, הוא לא יכול לשמור שבת כהלכתה, הוא חייב לחלל את השבת. אך בידו את האפשרות לעבור למחנה אחר, ששם הוא כן יוכל לשמור שבת, אבל הוא יצטרך לאכול כמו כולם מאכלים אסורים. והוא שואל את פי הסבא קדישא מרן החפץ חיים, מה עליו לעשות? החפץ חיים ענה לו, עדיף שישאר בבסיס שהוא אוכל שם מאכלות כשרים, ולא יתגאל במאכלות אסורים, למרות שהוא מחלל שבת. אנו לכאורה היינו אומרים הפוך, שבת, העוון שלה חמור יותר, עונשו של מחלל שבת בסקילה, אז צריך להיזהר בכך ביותר, ואילו מאכלות אסורים זה גרוע, אבל זה איסור לאו שעונשו מלקות, אם כן חומר איסור חילול שבת לכאורה יותר גדול.
הסביר החפץ חיים את נימוקו ואמר, לגבי שמירת שבת, אתה כעת אנוס, אז חיללת שבת מתוך אונס, ואני תפילה ותקווה שמהרה תוכל לשמור שבת כהלכתה. אבל מאכלות אסורים, אומר החפץ חיים, ברגע שאתה מתגאל בהם, אפילו באונס, הדבר נשאר בגופך ומטמטם את הלב והמוח. זה שאומרת התורה, כי אני אדוני אלוהיכם, והתקדישתם והייתם כקדושים כי קדוש אני, ולא תטמאו את נפשותיכם בכל השרץ הרומס על הארץ. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעקור מאיתנו את קליפת עמלק, כי עמלק ראשי תיבות עיניים, מילה, לב, קיבה. לרמוז שקליפת עמלק נטפלת לאדם להכשילו במראות אסורות, בשמירת ברית קודש, לטמא את ליבו ולהכשיל אותו בהכנסת מאכלות אסורות לתוך קיבתו, על ידי שנעמו לקדש את עינינו, מילתנו, ליבנו וקיבתנו, נצליח בעזרת השם לעקור את הקליפה הזו מן השורש.